Mr. Johnny. What? Mr. Johnny will meet us at the villa. שילמנו אקסטרה בשביל מגבות בריכה. שילמנו אקסטרה. קראו אותנו. בגלל המגבות בריכה? וגם התפרענו, לקחנו עסק. אנחנו פה משלמים את זה. קטנה. התחלתי לכתוב את הסיפור הזה על האתיקה. אני רוצה לכתוב עמוד על לא האתיקה. לא על אתיקה, על אמפתיה. רק קצת על אמפתיה. אז זהו, הבעיה שלי שברגע שיש הגדרה למדינה, קשה לי לבוא ולהגיד מה דעתי על תגיד משהו שלך, אל תקרא את ההגדרות. לא, כשאני יודע שיש הגדרה לאמפתיה, אני יודע אמפתיה זה יותר נכון, הרעיון לאמפתיה זה לראות עכשיו דיברנו על זה שצריכים מאוד מתאהבת אמפתיה, לחשוב על זה, ניתן לזה להנחות אותך. אם בא לך, ניתן את אני אגיד לך מה האופציה, עשיתי כי עד אז אתה יכול לקחת את זה, גם את הדוגמאות של איפה זה בא לידי ביטוי, איך זה במקביל למה שאנחנו מלמדים אותו. זה מגניב להכניס וזה את פותח את זה כי זה העבודה. המקום שלך, זה לא רק הדיסציפלינה שלך, זה גם ההוכחות שלך, שזה עובד, שזה הנה זה. אני אגיד לך מה עשיתי אז. אמרתי, טוב, יש הגדרה לאמפתיה, אני לא יכול להגדיר סתם אמפתיה, מתי אתה צריך להגיד את זה?